שום מילה במשפט יש רע. אני חושבת אז נקרא את זה בעברית, כי בגלל את התרגום, תגידי איפה כתוב רע. בסדר, זה לא מה שהפריע לי. אבל לא, את רואה, את מדברת על משהו שאין. לא כתבתי את המילה רע בשום מקום. לא, אני לא אמרתי שכתבתי את המילה רעה. כתבתי שזה רע, תכונות רק רעות, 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 רעות. שום דבר טוב לא היה שם. זה לא נכון? לא. טוב, אז נקרא בעברית, זה לא נכון. את רואה, את מפרשת... מה מפרשת? הקשבתי, צועקת כדי שיראו אותה. הדבר היחיד שאני צועקת עליו זה בעלי חיים, זה לא שום דבר אחר. זה לא נכון, טל. אז זה לא נכון, זו דעתי, אבל זה לא רלוונטי, זה לא משנה. אז את לא יכולה עוד פעם להגיד משפט ואחר כך שאני עונה? לא, להגיד אחר כך שאני עונה לך, זה לא רלוונטי? לא, זה לא רלוונטי מהבחינה הזו שזו דעתך וזו דעתי, ואין פה טעם להתווכח, ככה את רואה את הדברים, ואני לא יכולה להתווכח איתך. את יודעת מה מצחיק שאת אומרת עכשיו זהו וזה אמר, כאילו זה... אמרתי להם, לזה שאמרתי, פגעתי במישהו וזה, אמרתי לא, זה היה כל כך כתב, כל כך יפה. מי אמר? זה היה מרגש, לא חשוב, את המשהו שאת אומרת שישבתי אתמול. כן. אני מקווה שלא פגעתי באף אחד, לא אמרתי, גם אם אמרת, אמרת את זה כל כך יפה, זה הכל עבר. זה לא אני אמרתי. זה לא אמרת, לא הייתי אתמול, אבל... זה לא אני אמרתי, אני לא הייתי אומרת לך את זה. זה אחי אמר לך. אז לא רק הוא. סבבה, ברור, כי לא הם עברו את הצליבה הזאת. כי את אומרת, הם אמרו שזה לא זה וזה לא, והיא אמרה ככה. כי הם התייחסו למה שכתבו עליהם, אבל זה לא הנקודה. איך שאת רואה את הדברים, מכבדת אותך, זה שלך, לא אכפת לי. אני יודעת מי אני ומה אני, וזה מה שמעניין אותי. אני אומרת לך שוב, אני ישבתי שם אתמול, הסוף הזה עם הנטישה מאוד לא התאים, זו דעתי. בסדר. אמא שלי בחוץ, לא מתאים לי שזה מה שהיא תשמע. אז זה נכון, לא חשבתי על אמא שלך. אני חושבת על אמא שלי. אוקיי, אבל באמת שדיברתי על נטישה, כמו שאת אומרת את המילה, אני חשבתי על אבא שלך, לא חשבתי בכלל. אבא שלי מת. אוקיי, טל, שכותבים ספר, אז מה, את חושבת שעל כל דבר, אז לא כותבים שום דבר? לא, אפשר לכתוב. לא, אי אפשר לכתוב. לא, אפשר, ויש דברים שאפשר לצנזר. את תגידי מה לכתוב. אני לא אגיד לך מה לכתוב. אני אומרת לך בתור בן אדם, אני אומרת לך בתור, אני לא אומרת לך מה לכתוב, כבר כתבת וזה נאמר. אני אומרת לך בתור בן אדם שיש דברים שאפשר, את יודעת מה? זה לא עלייך, זה לא על המשפחה שלך. את כותבת על מישהו אחר. כשאת כותבת על מישהו אחר, לא בטוח שאת לוקחת את כל הפרמטרים. מה שאת כותבת עליי, סיפור אחד. כשאת מכניסה אותי בתור ילדה, זה ברור שלי אין אחריות בתור ילדה על החיים שלי, נכון? יש אחריות למישהו אחר על החיים שלי, כשאני ילדה. כשאת כותבת דבר כזה, את מפילה אחריות על מישהו אחר שכרגע או מת או בבית. לא סבבה, זה מה שאני מנסה להגיד. אני לא רואה את הדברים כמו שאת רואה אותם. את לא רואה. אוקיי, את מנתחת את הדברים עוד יותר עמוק ממה שניתחתי אותם. אני שקלתי כל מילה כלפך עוד יותר. כן, כלפך עוד יותר. ועוד פעם אני אומרת, מגיע לך להיות בגמר, ואני לא מצטערת ששמת אותך בחמישייה, כי מגיע לך. לא בגלל שום דבר, אני בגלל האופי שלך מגיע. יש הרבה דברים שאני אוהבת אצלך, יש הרבה דברים שאני שונאת אצלך. כן. ואני חושבת, הכל בא באמת מהילדות שלך, שיש לך משהו קצת לא מאוזן בגלל הילדות שלך. בסדר, אז יש משהו לא מאוזן בגלל הילדות שלי. כל אחד יש לו משהו לא מאוזן בגלל דברים אחרים. כל אחד והלא מאוזן שלו. בסדר גמור, אבל את צריכה גם לקבל. בסדר, אוקיי. אבל למה פתחו פה את הזה? אז לא רציתי לפגוע בך, קודם כל שתדעי. זה לא חשוב עליי. בסדר, לא, אז את יודעת מה שאת יכולה? מעכשיו את יכולה להיכנס לאח, לבקש שמה שמפריע לך, באמת, שיוציא את זה. תבקשי ממנו. מה? תבקשי ממנו, שהמשפט הזה לא תהיה. בסדר. מה, לא הולכת לבכות? גם אני הולכת לבכות עכשיו. לא רציתי לפגוע, טל, באמת. אני יודעת עוד שבוע הכל נגמר, עוד מאחר אולי הכל נגמר, מגיע לך להיות בגמר, את בחורה בסדר גמור. וואו. לא, את בחורה בסדר גמור. יש הרבה דברים באמת שאני שונאת את זה, אבל את, יש לך מקום בלב שלי. לא בגלל זה אני אומרת לך את זה. אוקיי, גם מה שקרה, כל מה שהחיבים וכל מה שקרה גם אתמול לזה, אבל יש לך מקום בלב שלי. את יכולה לבקש שיורידו את המשפט הזה.